מקבלים אותו, נכון? אנחנו מקבלים אותו, איך? לוקחים אמרה מצד אחד, נכון? צד אחד של הבד, ושמים אותו על האמרה מהצד השני של הבד. למה? כי מה חשוב לנו? חשוב לנו שהשתי יהיה מדויק. בסדר? חשוב לנו שהשתי יהיה בדיוק על השתי. אבל הם לא תמיד חותכים נקודה שם. החיתוך הוא לא על השתי. לא, החיתוך הוא לא על השתי. לא. עכשיו, יש לה שאלה מאוד יפה דווקא, שמתבלבלים איתה הרבה. בסדר? אבל בוא נגיד ככה, אתם הרבה פעמים מנסים להתאים את הערב. לעשות ככה. נכון. אין סיבה לעשות דבר כזה, כי לא מעניין אותי שהגזירה של בן אדם, יש סיכוי מאוד גבוה שהוא לא יגזור ישר. כן, אני מנסה. בדיוק, אתם לא מעניין. רוב הסיכויים, תקשיבו, מה שמעניין אתכם, אוקיי, שהאמרה תשב בול על האמרה, אוקיי, וכאן לא יהיה לכם שום כפלים, וכן, רוב הסיכויים שהם לא יגזרו את זה אחד על השני. לא חופף בכלל. זה לא חופף. אני אגיד לכם שאני נורא מתעצבנת, ואני מאוד מתעצבנת, אוקיי? כאשר עושים לי גזירה עקומה ויוצר לי מצב כאן שיש לי לא חפיפה, כי בעצם גנבו לי 10 שקלים, 10 סנטימטר, 20 סנטימטר מתוך הבד. אני לא יכולה להשתמש בזה. גם הרוב בכלל לא חותכים. לא, קריאה היא יותר טובה. ההמלצה חמה שלי, מאוד. מי שמכם יכול, פעם הבאה, לא רק לגייס, אלא לכבס. כשכבר התכווץ. כן, בדיוק. ליצור לו כבר את האפקט הראשוני של הכביסה. לפני תפירה, לפני גזירה, עדיף למה, כי אז אתם יודעים שבכביסה הבאה לא תהיה בעיה. ואז זה לא יתכווץ, לא יהרס, אוקיי? בפועל הצורה הנכונה אומרת שאנחנו צריכים לקחת בעיקרון את הבד ולכבס אותו ולגייס אותו לפני גזירה. בסדר? זה יוצא מה שנקרא, אז אתם יודעים שלא יהיה לכם בעיות התכווצות, בעיות של כל מיני צרות כאלה ואחרות. אוקיי? התעשייה, מה שאתם קונים, זה לא עבר כביסה ולא עבר שום תהליך מסוים. אוקיי, אז מתכווץ לכם ונהרס לכם ישר לכביסה. אוקיי? אז אנחנו רוצים, מה שחשוב לנו זה זה. אתם רואים? אנחנו רוצים... יוצאים, לא קראתם. יוצאים בקצה. יוצאים בקצה, יש עובר. אוקיי? עכשיו, הסבר. אין בסדר, שיוצאו, לא נורא. אוקיי, אז באנו ועשינו את החלק הזה, התייעצנו ובאנו ועשינו את הבד. מי שירצה נגיד לחכות ובבית לגזור וכן להכניס את זה לכביסה ולהפוך את זה, זה בעיה. איפה השתי? לא. זה הערב? האמרה, שתי. אמרה היא שתי. בסדר? האמרה זה המקודות האמרה זה שתי. זה האמרה. רואה? לא, מי? אני אחפש את הגזרה שיש את האיקסים. נכון. דבר ראשון. איקסים כאן ואיקסים כאן. אוקיי? דבר ראשון. אוקיי? עכשיו. האיקסים נצמדים לכפל. אוטומטית. בסדר? בלי לחשוב פעמיים, הם הראשונים. דקה, תכף נראה איך עושים סיכות. בסדר? אני עדיין הולכת לך. מן הסתם, כי זה לא גוזרים. נכון. אין נצמדים. זה צריך להיות כפול. אוקיי? בגלל זה אני תמיד רק שמתי את זה שנייה. אוקיי? זאת אומרת שאוטומטית תמיד אני חופשת בחלקים שלי קודם כל את ה-X'ים האלה. זה דבר ראשון אוטומטית. עכשיו, איך אני אמורה לשים את זה? נגיד, באתי שמתי את זה, נכון? שמתי את זה כאן. שמתי את זה נגיד כאן. עכשיו אני רוצה לשים את החלק הזה. איך אני אמורה לשים אותו? אני אמורה לשים אותו ככה. ככה. יש חץ. ככה. יש חץ. איך אני יודעת ש... זהו. לא ברור, במספר פה משהו. נגיד, אוקיי, כתוב פה. תן לדבר על זה. אוקיי? עכשיו. רגע, מה זה משנה? זהו. זה משנה בחלק הרגע. אוקיי? בעיקרון תסתכלו, יש לי נגיד את הדבר הזה. מה שאני צריכה לעשות עכשיו הדבר הזה, אוקיי? אני צריכה שהחץ יהיה לי מקביל ב-100% לאמרה. נכון, אבל אמרנו שיכול להיות מקביל גם אם זה ככה וזה או ככה. לטיפול. אבל צריכה שהחץ הזה יהיה בדיוק לא, באותו מרחק. זה שאמרה אמרת, אבל אמרת הבעיה איך אני יודע אם נשים את זה ככה או ככה. מיד, כן, זה גם, זה הבעיות שלנו, חכו. זה שאמרת שהחץ הוא באמרה זה כבר, זה סבבה. אוקיי? בסדר, אבל איך אני נגיד, אני יכולה אני אשאר שנייה עם החץ, תשמור את ה... תכף אנחנו נמשיך את החלק הזה. אוקיי, נגיד לקחתי את החלק הזה. בסדר? איך אני יכולה לדעת שהחץ שלי הוא מדויק, מקביל, קווים מקבילים, לאמרה? למה אני לא עושה את זה? יש להם תמיד קו ישר. למה? כי הוא עגול, ואז תוכלי לראות שזה מקביל לזה. החץ. גם החץ, כן, החץ נורא... כי החץ הוא עקום, זאת אומרת, יכול להגיד? למה? החץ הוא לא בכל דבר יש לי דוגמה. לא, החץ הוא לא מקביל לכאן? אבל רגע, אם החץ מקביל לקו הזה. לא, החץ הוא מקביל לזה. אבל השאלה, החץ... לא תמיד, לפעמים רוצים שהמתיחה תהיה אחרת. ואם היא לא ציירה את החץ, כאילו... לא, ציירה אותו כמו אז שצריך. כאילו ככה זה אמור להיות? כן. כי הקו כאן... ככה זה אמור להיות. מה את אומרת? וואו.
אני חושבת שלא רואים כלום, אבל אני מנסה. החץ על הגזרה ממוקם בדיוק כמו שהוא אמור להיות. עכשיו תגזרי את זה. הגזרה כאן, אני רוצה לחסוך בבד, דרך אגב אני לא רוצה לבזבז. אנחנו באמת רוצים לחסוך בבד. נכון, אנחנו רוצים לחסוך בבד, אני גם בכוונה... אני ביקשתי... בלי אופציה. לא, אני באופן כללי ביקשתי לכם כמעט לראות חצאית שלמה כדי שיהיה לכם תטעו. אוקיי, מה שאני אעשה זה ככה. מה שאני אעשה זה ככה. אני אניח בעיקרון סיכה, תכף אני אסביר לכם איך שמים סיכות, בסדר? סיכה בעיקרון על צד אחד. אני אמדוד את המרחק מהשטיש. בדיוק, אני אמדוד את הקצה, 25, ואם מה שנקרא, הצד שני, אני אעמיד אותו גם בדיוק על ה-25. ואז אני יודעת שבמדויק, לא, עכשיו זהו, אל תהיו, תקשיבו. אנחנו יכולים מה שנקרא, בסדר, אנחנו יכולים להקל, תקשיבו, אנחנו יכולים להקל. מה שאתם רואים בבירור את החץ ואתם רואים במקביל, אתם יכולים גם לפי העין. במיוחד שאם יש לכם מה שנקרא דברים שאין להם, אין להם נגיד איזושהי טקסטורה מסוימת או משהו מסוים שיכול לפגוע, כמו פסים למשל ומשבצות, בעיקר פסים ומשבצות, אוקיי? בסדר? זאת אומרת שאני יכולה לראות לפי העין, אנחנו לא כל גזרה מה שנקרא נתחיל להיכנס לזה, אבל למשל, כאן למשל גזרות שהן לא ברורות, שהפס כאן יכול לבלבל אותי, אוקיי? שאני לא יודעת, בעצם הפס כאן האלכסונים מבלבל אותי מה ישר ומה לא, אז כאן ספציפית כן הייתי מבצעת מדידה. או למשל שאני רחוקה מאוד ואני לא, קשה לי לראות. כן, אני יכולה גם לבדוק מהצד הזה דרך אגב. למה את, כאילו לא הבנתי למה את עושה מדידה בעצם. אני רוצה שהחץ יהיה מקביל ב-100% לאמרה. אז למה מדדת? כאילו 25 סנטימטר. זה לא חייב 25, זה יכול משהו אחר. מדדתי מכאן את המידה, מדדתי מכאן את המידה, זה מקביל. הבנתי. אוקיי. בסדר? אז זה כאילו מבחינת העניין. עכשיו, שאלתי את השאלה מאוד יפה, בסדר? לא שאלה, כאילו התחלתי להסביר משהו והוא אמר כאילו למה באמת זה חשוב. אני כרגע בא לי לשים את הגזרה בצורה כזאת. יותר נוח לי, אני חוסכת בת, זה בדיוק הפוך, אוקיי? את החגורה אני אשים ככה, ואת הכיס הזה... להפוך את זה בקיצור. רגע. דקה. את הכיס הזה אני שמה ככה נגיד, אוקיי? הכל מקביל לאמרה, והכל כאן גזרתי, הכל בסדר, הכל יפה, נכון? אין לי שום בעיות. מתי כן יכול להיווצר לי בעיות? מה, שיש ציורים על הבית? כל דבר, כן. אוקיי? תסתכלו. אז כאן על הדגים שלך. כן, נגיד אם רוצים שהדג יצא פה ויסתכל לכאן ולא... יש לי הרבה פעמים בדים שיש פרחים שמתרצים למעלה. יש לי פרחים שמטקסים למעלה. יש לי טקסטורות של חיות, דברים מסוימים שיש להם כיוון מסוים, דברים שהחיה היא ככה ולא הפוכה. אוקיי, אז שהבת חלק זה לא מעניין. בת חלק זה פחות מעניין. בסדר? כאשר יש לי איזשהו משהו טקסטורלי שיש לו כיוון מסוים, אני חייבת, מה יקרה אם אני אגזור את זה ככה? הקדמי, בדיוק, הקדמי. כל הפרחים יסתכלו למטה, ואגב כל הפרחים יסתכלו למעלה. מעולה. גם אם אתם רוצים, אוקיי? ואם זה דובים. אז שזה בת חלק לא משנה. דובים בת חלק זה לא משנה. בסדר, בת חלק אתם יכולים ככה, הפוך, זה, אתם יכולים מה שנקרא להנדס את המשחק הזה. כאשר יש לי טקסטורה מסוימת, ואני צריכה לדאוג שהטקסטורה הזאת תהיה כמו שצריך, אני חייבת להנדס ולסדר את הגזרה, אוקיי? בצורה שהלמעלה הוא למעלה, כאן זה לא חשוב. לא צריך, לא, מבחינת תחסוך בבית. אוקיי, כאן בעיקרון הלמעלה הוא למעלה, אוקיי? והלמטה הוא למטה. אם בא לי גם לדאוג, וזהו, משבצות, תעשי זה תוכות ומשבצות, אני צריכה גם לדאוג שהחיבור ביניהם יהיה אותו אחד. גם בפסים לרוחב. גם פסים לרוחב, בדיוק, שזה לא יתביל, נכון? ראית את זה? אוקיי, שזה לא בדיוק מתחבר, אוקיי? זאת אומרת שאני צריכה לדאוג שאם יש לי חיבור בצד, אז הפס ימשיך. לא תמיד הפס יכול להמשיך על כל הקו. איפה חשוב לי שהוא יתחבר? במקומות מסוימים קצת קשה, זה לא שהגזרה לפעמים נכנסת, יש לה צורה. איפה חשוב? באזור של היריחיים. האזורים הכי רחבים, אוקיי, ששם המקומות הכי דומיננטיים, כמו האמצע, שם אני אראה את זה מתחבר כמו שצריך. יהיה לי חיבור נקי של אותו צבע, אותו גוון, אוקיי, פסי רוחב ודברים כאלה, זה נורא חשוב. אוקיי? ואז אני מסדרת את זה.